ושלום חברים שלי, וחזרנו לעוד פרק של ינון המלך, והפעם של מיינקראפט. הפעם, מאז העונה הקודמת שלי, שאני שעונה הראשונה שלי של מיינקראפט, שלא העזתי לגמור איתה ושיש שם מלא דברים משנים והכל, נמחק לי השרת בגלל 1.18. החזרתי אותו והתקנתי את השרת בטעות מחדש, בבושה, והיה לי קשה מאוד לוותר על השרת הזה. אז פתחנו שרת חדש והתחלנו הישרדות, לא מפני הרבה זמן, ועכשיו אני עושה פרסומת לשרת הזה, ואני אראה בסוף גם תקטורת של שרת של מי שרוצה להצטרף ולשחק איתנו ולהנות. אנחנו בנינו והתקדמנו די הרבה בעיר הזאת עד עכשיו, מנסים כמה שיותר שזה יראה כמו עיר. אז לפני שנתחיל, תנו לי סאב, תנו לי לייק, תדליקו את הפעמון כשתוכלו לראות ספוט בעוד סרטונים שלי, ואללה בואו נתחיל. כפי שאתם רואים, זה הבית שלי. בואו נתחיל מזה, יש לי בית עיצובי יפה כזה. מטבח, תיבות. של אנדר דרגון, רואים כבר הברסנו את האנדר דרגון כמה פעמים, אפשר להודות, שלוש פעמים ליתר דיוק. הגג, וזה הגג שלי, יכול לראות פה את כל המקום, וזה, יחסים פה אולי לפעמים קצת דברים שיש לי לאחסן. עכשיו בואו נתקדם לבתים של אנשים אחרים. זה הבית של אח שלי אריאל. אריאל אין לו בית כזה גדול, הוא מתי שהוא התחיל את המיינקראפט הוא בנה פה בית די פיפי, אבל אחרי זה הוא הפסיק איתו כי הוא לא היה לו כוח כבר, הוא מצא משחקים אחרים, מצא משחקים חדשים, אז הוא יצא להרבה זמן לאיזה חופשה, והוא בנה גם את זה סתם לעיצוב, הוא לא רוצה להמשיך כבר. יש שם את השער הנדר שלנו, הוא היה בדרך כלל במיינינג שלי, אבל אני העברתי אותו למעלה שיהיה נוח לכולם להיכנס, ובזמן הבא אנחנו גם נעצב אותו שיראה יותר כניסתי כזה. הבית של אדר, הבית של אריאל, אח שלי, נמצא פה הבית של חבר שלי אופרי, הבית של הגיהנום. כפי שאתם רואים, יש לו עיצוב של גיהנום די יפה, אבל נראה לי קלו פה כמה התקשוליות של הרבה התפוצציות שקרו לפה. יש לו פה תיבות עם קצת דברים, נראה לכם. כן, ויש לו ארמון נדרית מסוגסג, אבל במגרש שהוא היה איתי היום בהפתקה, הוא די שבר את הארמור שלו שהרביץ יותר מדי מובים. פה יש לו איזה מיינינג ענקי שהוא פשוט עשה לעצמו, לא יודע בשביל מה, אולי הוא אמר שהוא יעצב פה מתישהו וימשיך, אבל בינתיים הוא לא עשה עם זה כלום. פה היה לו כאן את החדר הסודי שלו שנהרס לו עם הדלת, לא זה לא נהרס לו, פשוט רואים ככה נסגר וזה, פשוט יותר פתוח לו עכשיו. יש לו כאן את זה ואת הסקוטים שלו והארמור צבוע שחור. עכשיו בוא נעבור לבית הבא. זה כאן זה גם השלט המחירים של העיר, לוח הכספים של העיר. אין לנו בינתיים כל כך אל או לעיר שלנו, של בבחינה של מישהו שאנחנו מאמינים בו, שאנחנו מכינים בלוקים בשבילו, לא שאנחנו מעתיקים מהפרלמנט או משהו, סתם ככה שיהיה יותר מעניין בעיר. אז המחירים שלנו, יהלום זה 1000, נדר 10,000, איירון זה 100, זהב 250, לפיס הזול זה 10 שקל, קופר זה 20, וברקט זה 500, פחם זה 1 שקל, רנסטון זה 50 שקל. וגם אופרי התחיל עם חור יהלומים בעיר הזאת, אז מי שיכנס לעיר הזאת, אופרי חבר שלנו, פשוט שירת לכם בבית של הגיהנום הזה, הוא מוכר יהלומים. אין לי מושג למה, אבל הוא אמר מרוב שיש לו עכשיו נדרייד, והוא כאילו ניסה כמעט את כל הצ'יקמנט של המשחק, הוא רוצה לתת יהלומים ולמכור אותם. אז מי שיכנס לשרת הזה, הוא ייתן לו פשוט יהלומים בחינם. או שהוא ימכור אותם באיזה משהו אחר, אבל זה שווה. פה זה הבית של נויה אחותי, יש לה פה גינה יפה, וזה גג בסטון חלק. אוקיי, יש לה פה גם איזו עוד יציאה כזאת, מפסת כזאת, והיא עשתה לה פה מיינינג ביתי כזה, משהו סביר, נעים כזה ביתי, וזה נראה נחמד והכל. אני לא מחרטט בתיבות או משהו, זה של אחרים. פה זה אתם רואים את השטות הזאת, זה החוות מובים שלי ושל בניהו, בנינו אותה לא מזמן, אנחנו צריכים לשפר אותה, ואמרנו שאולי נהרוס אותה כי היא כבר הרוסה והיא קושי מוציאה לנו מובים מאז שבנינו אותה, רק מאז פשוט רצינו להשיג אקספי. כאן זה גם החווה של החיות של נוי האחותי לבית שלה, היא קנה שטח מבניהו. פה בניהו הוא בנה מקום של משרדים שהולכים להיות, בכל קומה הולך להיות כמה משרדים של
שכל אחד יכול לקנות לעצמו משרד שיהיה לו של דיבורים והכל וכל מיני דברים אחרים. רואים, הנה הוא כבר התחיל לבנות את החדרים, אבל בעיקרון הוא כבר בנה את כל הקומות. רואים, יש לו איזה, יש איזה, אני לא אראה עכשיו את כל הקומות של הדבר הזה, אני ארד למטה, אבל לפחות אני אומר לכם כבר עכשיו 7 קומות לכל המקום הזה של המשרדים, וכל קומה נראה לי שזה שתי משרדים, וכל מי עשה זה גם מקום שילום. אוקיי, אז בואו נמשיך לבית הבא. הבית הבא הוא של... נכון. כאן זה המזרקה של האקסלטולים של בנ... שבניהו בנה. אתם רוצים לדעת למה קוראים לה ככה? בגלל ש... פשוט היו לנו אקסלטולים והיה לנו יותר מדי מהם, אז פשוט בניהו בנה להם מזרקה ושם אותם בפנים. כאן היה החבר הכי טוב של בניהו, יוסי ה... האקסלטול, אבל בניהו פשוט הכניס אותו לתוך האנדר צ'סט, ואני לא נראה לי יוסי עכשיו יותר קשה לו כי אין לו חברים. פעם היה פה שוחה עם חברים שלו, עכשיו חי בתוך תיבה, לא נראה לי זה נעים. וכאן זה הבית היפהפה של בניהו הגדול עם הגינה שלו בחוץ, איך שהוא עשה מהבפנים, העיצום מבחוץ ומהבפנים נראה יפה, אבל מה שהוא עשה פה עם העץ הכתום לגג זה לא נראה לי משהו. מי שחושב שיפה זה טוב, אבל זה לא נראה לי הכי טוב. גם החדר שנה של קריפר, הנה, יש לו קצת ארמור יהלום פה, נראה לי זה ארמור, לא, זה מכסה ברזל. יש לו קצת ארמור יהלום וברזל פה. פה זה ירידה לבייסמנט שלו. אוקיי, רואים? יש לו כאן יחסית מרתף יפה, ירידה למטה יפה, עיצובי כזה. פה יש לו ירידה למאנינג הארוך שלו. כאן יש לו חדר תיבות. הנה איזה כל הכסף. כן, כל הכסף שהיה לו כאן הוא העביר אותו כנראה לאנדר צ'סט. יש לו דברים יקרים, יש לו הרבה דברים טובים, רנדסטון בקושי, כן. הוא לא מבין כל כך בדלתות חשמליות או משהו. רגע, ויש לו פה גם חדר שיקויים וכישוף, שהוא מחשב איזה... יש לו גם חדר כישופים. מאוד יפהפה. עכשיו בואו נמשיך למעלה. לעוד בתים אחרים, להראות לכם על השרת. נמשיך למעלה, תראות לבית של בניהו לבינתיים. נכון, הבית של בניהו, יש לו כאן חוות דבורים שלו, כוורת יפהפייה. הוא עושה במיוחד עוד כוורות כי רוב הדבורים שלו פשוט מתו, אבל החנות דבש שלו, אם אתם רוצים אי פעם תקנו בה, אני רק אומר לכם, הוא יחסית יקרן, החנות הזאת יחסית יקרנית. רואים, סתכלו איזה מחירים אלה, 16 בקבוקי דבש 3,000 שקל, סטאק בלוקי דבש 10,000 שקל, חצי סטאק 5,000, סטאק חלות דבש 7,000 שקל, חצי סטאק 3,500, סטאק בלוקי חלת דבש 14,000 שקל, חצי סטאק 7,000 שקל. אני אומר לכם את האמת, ואין פה אפילו סטאקים עליי מכל דבר, מתי שהוא יהיה לו, אבל בעיקרון עכשיו סתם יקרן. פה יש לו מחזור בקבוקים, וזו החווה של החווה של החיות שלו, חווה מאוד מפוררת וגדולה. אני אומר אתם, כל הזמן מביאות לביצים, אני לא צריך, קחו את זה חזרה. ופה זה הבית של אחותי תואר, היא גם כמו אריה נכנסה לו לכמה זמן ואחרי זה יצא. הבית של אחותי תואר זה לא, אין פה כל כך משהו שהיא בנתה או שהיא עשתה עד עכשיו, יש לה פה חיות, כמה תרנגולות שחיות כאן, ושתי קומות לבית שלה, ירידה למעלה, ירידה למטה, ויציאה גם אחורית, גינה יפהפייה. יאללה, בואו נצא ונעבור למקומות הבאים. עכשיו, פה זה החנות של אופרי של הגיהנום שהוא היה מוכר, יש פה איזה מפה של העולם שהוא עשה. פה היה מוכר כל מיני דברים של אבנים ובלוקים, אבל הוא הוריד את זה מהמחירים לבינתיים. פה זה הגסר שלנו שעשינו מצד שני של הנער הצד האחר. וגידנו קצת עצים, כן כל כך עצים פה בזמן האחרון, שיהיה לכל אחד עץ ובכל לחצור. פה זה החנות הבנייה שלי. פה אנשים מבקשים ממני בקשות של עיצובים, של בניות, או של דברים שהם רוצים שנבנה להם, אני פשוט עושה את זה בשבילם. זה יפה מאוד, ואני פשוט אומר להם, עושה להם אחרי זה תשלום יפהפה. פה זה החנות גם השיקויים שלי, רואים, יש פה כל שיקוי, כמה כל אחד עולה ביחד, לכל שיקויים, יפה מאוד, ו...
שיעזור להם אם אין להם, אין לי כוח עכשיו להכין לכל בן אדם, לאין לבן אדם אין לו כוח סתם ככה להכין שיקוי בחיים, פשוט יכול ללכת לקנות. אני עשיתי גם סימן כזה שבקבוק של שיקוי שידעו שזה זה. פה עשיתי בול עץ נופל, שזה בטח, אתם יודעים, חנות העצים שלי, רוב החנויות פה של העיר הם בעיקרון שלי, כי אין לי כוח, אין לי כוח, האנשים אין פעם כל כך כוח פה לבנות חנויות, אז אני בונה בשבילם שיהיה יותר יפה וטוב לעיר. סטאק של סטאק של עצים הוא 800 שקל, שזה גם הצעה השני, אבל הנה הצעה לא, הצעה רגילים, פה משלמים לי. נמשיך לחנות הבאה. החנות הבאה זה חנות חנות החצים שלי, אוקיי? אני מוכר קרסבויים, קשתות, חצים, יש פה לשלם, ויש לי כאן, עשיתי גם מקום להתאמן על קשתות, לפגוע במטרה, כניסה עולה רק 5 איירון, רואים, אתם יכולים לפגוע פה ולהתאמן על כמה אתם טובים בלפגוע במטרה. למשל אני, יש לי קשת וחצת של משולשת, יורה 3. הנה, הנה פגעתי בזה, זה מאוד טוב והכל, וכיפי. לי למשל אין לי עדיין ארמור נדרייט, יש לי ארמור מטורף מדיימונד, אבל נדרייט אין לי עדיין לשים לארמור. קיצור, יש לנו כאן את המקום של הבית ישיבות של העיר, שכל אחד, מתישהו נעשה של ישיבות שצריך כל העיר לדבר עליה, עשיתי מקום של ישיבות שכל אחד יוכל לדבר ביחד והיא... סן כאן. יש לנו בית משפט של העיר, אין לנו עדיין בית כלא או משטרה, אבל כשיהיה על מה לדון אנשים, על גנבות שיש בעיר הזאת לפעמים, קצת יש פה קצת גנבות, ויש פה קצת הרבה פרנקים והרבה שטויות שאנשים עושים, אז יהיה פה על מה, יש כאן עמדת השופט, עורכי הדין של האנשים, והנאשם, והבן אדם שמאשים אותו. ואיך שאתם רוצים לדעת אם נכנסים לשם, העורכי דין נכנס לשני צדדים ככה, והשופט, אני אראה לכם עכשיו איך הוא נכנס. השופט נכנס מאחורה, יש לו כניסה משלו, יש לו כאן את כל הספר שלו שעושה את כל, הוא עושה לכל אחד, הוא עושה לכל אחד את הדין שלו על הנאשם והאשם. עכשיו בואו נמשיך למקום הבא. המקום הבא שלנו זה בעיקרון בטח אתם חושבים מה זה הבניין הלבן הענקי הזה שיש לנו מאחורי המקום. אז אני ממש אוהב לבנות מפות של משחקים וכל מיני, אז אתם, אם אתם מכירים את המשחק הגי וגי, שזה פופי פליי טיים המשחק, יש אותו בגוגל והוא עולה כסף, הרוב האנשים בעולם משחקים אותו יוטיוברים, אז אני בונה אותו במיינקראפט, אוקיי? זה כל מה שאתם רואים פה באמת בנוי, כל זה אני בניתי בעצמי. עד עכשיו מפה יפה גדולה, הרבה מקומות, הרבה דברים, רנדסטון מושקע, ניסיתי כמה שיותר שיראה כמו פופי פליי טיים האמיתי. אני יכול להראות לכם אותו בפנים, אבל זה לא נראה לי מה שמשנה פה היום. יום אחד אני אכנס עוד פרק שכל זה יהיה מוכן, המשחק עצמו במיינקראפט, שזה יהיה מוכן, אני אכנס סרטון מדהים לכולכם על הדבר הזה, וזה באמת מפה באמת מושקעת שהשקעתי בה, ידענו מסוימת, אבל שהיא תהיה אני אלך לעלות על זה סרטון. עכשיו בואו נחזור לפה חזרה אל העיר באמצע שלה. פה זה חוות המובים שלי, של כל החיות שלי וכאלה, גם יפהפה. ופה אני רוצה להראות לכם עכשיו, פה הבית שלי, מה זה כאן. כאן זה הדבר האחרון שיש לי להראות לכם עד עכשיו בשרת. פה זה הירידה שלי למטה שמובילה אל החדר תיבות שלי, שהוא גם חדר תיבות, גם מקום של שיקויים וגם מקום של כישופים והרבה ספרים מחושפים. אוקיי? רואים, יש לי הרבה חומרי שיקויים, יש לי ארמור אחר שסתם נשאר לי פה ששמתי, שכאן תיבות מסודרות לפי כל דבר. ופה יש לי כאן את המיינינג שלי שיורד עד גובה 12 למטה. אוקיי, וכאן יש לי את חוות הירקות שלי, הגינה הענקית שלי, סבבה. פה עשיתי כניסה יפהפייה, ישרה כזאת שחורה, אפל כזה. הרשת פלייט שהיה לי כאן נהרס, אני צריך להחזיר אותו, אבל בעיקרון כאן, מה שאני הולך לבנות כאן, חבר'ה, שנייה, אני ארוס את זה, אחזיר את זה. כאן אני הולך לבנות את המקום של השיקויים שלי. מתי שיהיה לי מספיק בלוקים ממה שאני רוצה, אני הולך לבנות כאן את כל המקום הזה, במקום של שיקויים שמה.
עם הספרייה המחושפים וכאלה, אני הולך להעביר את זה לפה, חדר יפהפה, כמו שעשה בנייה, הוא חבר שלי, אבל קצת יותר יפה מזה, יותר גדול. אז אני צריך, ויש לי עוד דברים אחרונים. אני החלטתי לעשות לעצמי כספת סודית, סבבה? מיוחדת בשבילי, שאף אחד לא יוכל לפרוץ. אני עדיין עובד על זה, אבל בעיקרון זה בשלבים מאוד מסוימים. פה זה הכניסה, לא כזה קשה לביצוע. פה זה מעלית מיוחדת שמורידה אותי עד לקומה שאני צריך. אתה רואה כשאנשים יזהרו קצת מעליו, שלא יהיה יותר מדי קשה. מעלית מיוחדת שיורדת עד לכאן. צמח שקצת נשרף מהאש, אבל אני אחזיר אותו. פה זה דלת מיוחדת שאתה פשוט במקום זה, אתה רואה, אתה מסתכל על העין הזאת כמה זמן, והדלת נפתחת מעצמה. פה אתם חושבים בטח שזה סוף הדרך של החדר, שאין פה יותר כלום, אבל לא. יש כאן לבר מאחורי הזה, שמוריד את הלווה, אוקיי? שמוביל לעוד דלת. אוקיי, ואחרי הדלת הזאת, אתם תראו כבר מה יש. אז אחרי הדלת הזאת, כפי שאתם רואים כאן, שמוביל איזה עוד דלת, עשיתי את החדר הזה מאוד מועצב, יפה, כמה שיותר השקעה. פה יש דלת שמובילה לעוד דלת, של דלת קוד מאוד, של שבע צבעים שונים, שהקוד שלי הוא תכלת לבן כחול, אוקיי? אוקיי? מכאן עוד לא המשכתי, מפה אני יכול לבנות חדר גדול ענקי, סבבה, של כל האוצרות הכי שווים שלי, של כל הדברים הכי נדירים שלי, כאן אני יכול לבנות את זה. אבל בעיקרון זה עדיין בשלבי בנייה של כל הדלתות האלה, שכמה שעשיתי, אני עושה כמה שיותר כספת הסודית הזאת, שאף אחד לא יוכל לפרוץ לי או ינסה לקחת את האוצרות הכי נדירים שלי, כמו בייס כזאת סודית מתחת לאדמה, שזה בדיוק מה שאני עושה. הנה אותו דבר, רואים, להוריד את הלווה, רואים, פשוט מסתכל על זה כמה דקות, על העין וזה נפתח. זה דלת מאוד מגניבה וחכמה. בואו נעלה חזרה במעלית, המעלית שכבר רואים בעלייה וגם בירידה מאוד מהירה וזריזה ברמה כלשהי. עכשיו בואו נפתח את זה חזרה. טוב, אז זה כל מה שיש לי אשכרה להראות לכם. אני חושב על עוד דברים. כל יום אנחנו האנשים האלה שאנחנו נכנסים כאן, כל האנשים שיש לנו עד עכשיו בשרת כאן, זה אופרי, חבר שלי, אח שלי אריאל, אחותי נויה, אחותי תואר, חבר שלי בניהו, וניקי, חברה שלנו גם, בסדר? ועכשיו אני רוצה לראות לכם את האנדר צ'סט עם כל הכלים שלי. לי יש כבר 4 לייטרות, מצאתי הרבה אנסיטים שהייתי בזמן האחרון, ראשי דרקון, קשת מטורפת, אלה הכלים שלי, כישופים מטורפים. קשת, זהו, יש לי גם מוצבת וגם רגילה, אוקיי? עכשיו אני רוצה לראות לכם, פה זה כל המקושים שאי פעם השגתי עם האנסיטים, הכל, כל השריונים והזה. עכשיו בואו נראה לכם את תיבת אוצרות שלי, את הארנק שלי, עד כמה אני עשיר, רואים? אני ממש עשיר בכל הכסף וכאלה, ויש לי הרבה דברים, אוקיי? וכל ה-35 בלוקים של ברזל, של הביקון שאנחנו השגנו, של הורגנו את הווידר, הכל משלי, סבבה? עד כמה אני משקיע בעיר הזאת. אז אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים שלי ולצפות בי וכמובן ולהיכנס לשרת הזה, אם אצלכם, אנחנו כל יום משתפרים בשרת הזה ומנסים כמה שיותר, ואני מקווה שיצטרפו לי פה כמה שיותר אנשים כדי כמה שיותר כיף. אז לפני שנגמור את הסרטון אני רוצה לראות לכם את הכתובת של השרת הזאת. השנייה, בואו נצא, בואו נלך על השרת שלי שזה, הנה עכשיו נעשה ארוך, זה כתובת השרת שלי, אוקיי? אם אתם רוצים להיכנס, תיכנסו, תהנו ותצפו בי. אז לפני שנגמור את הסרטון, הזה, אני מקווה שנהנתם מהעיר הזאת, מכל הפרסומת הזאת שאני מנסה לבצע עליה עכשיו, שלהראות לכם איך אנחנו עד עכשיו מסתדרים, ועד כמה שאני רוצה שיצטרפו לי פה עוד יותר, כמה שיותר אנשים, שגם יוכלו לשרוד איתנו בכיף, ושיהיה לנו כמה שיותר כיף כאן בשרת הזה. אז אם נהנתם ואתם רוצים לצפות עוד, בבקשה תיכנסו לשרת, תנו לי לייק, תנו לי סאב, תדליקו את הפעמון כי זה מאוד יעזור לי, ואללה נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.